לפני שבועיים הייתה פה את השנה החדשה התאילנדית. עכשיו הם לא חוגגים בדיוק כמו שאנחנו חוגגים. יש להם טקסים וכל מיני דברים משפחתיים וארוחות והכל. אבל עוד משהו שהם עושים זה מלחמת מים מטורפת. באמת, כאילו גדולה בקנה מידה הכי מפגר שראיתי בחיים שלי. לא צילמתי את הפתיח לפני שבועיים כי עקצו אותי באותו יום איזה 3,000 שקל. אז בלי יותר מדי חפירות, בואו נראה. תקשיבו, יש פה אנשים שבאים עם מים קפואים, זה הורג, תקשיבו, זה פשוט הורג, אבל זה כיף רצח. Sorry for this. אני כולי סחוט, אחוז שרמוטה. טוב, אני עכשיו באיזשהו פארק אחרי שכל הטירוף הזה יצאתי ממנו. יש בזה מה, תקשיבו, זה פשוט כיף לא נורמלי, באמת זה כיף רצח. אם הייתי בא יותר מוכן, זה היה נראה לי עוד יותר כיף ועוד יותר מענה. מה מוכרים שם? אז זה אוכל, האמת שאני חייב. לא אכלתי שום דבר מהבוקר, ולא שתיתי שום דבר ולא אכלתי. בואו נראה מה זה. זה נראה לי מיצים טבעיים כאלה, לא בא לי מיץ טבעי. האמת שבא לי המבורגר, הרבה זמן לא אכלתי המבורגר, בא לי פשוט המבורגר טוב, עסיסי כזה, ולשתות משהו וטיפה לנוח. טוב, מרוב שאני רעב אפילו לא צילמתי לכם לא כלום, אני פשוט קובע ברעב, לא אכלתי מהבוקר.
כרגע לא יודע מה אני אעשה, אם אני אסיים פה את הוולוג, או שאני אלך לעוד אזור, כי בדרך כלל אני קצת עייף. נראה לי שבכל מקרה אני אוכל עוד דברים, אני פשוט רעב ורצח. זהו. מה אני בא להגיד לכם? מה זה התגעגעתי לדבר? כאילו כל המסיבה הזאת לא יכולתי בכלל לדבר. ואתם יודעים שאני פטפטן, אבל שתדעו לכם, אתם לא יודעים כמה פעמים גנזתי ולוגים, רק אני פשוט מדבר יותר מדי. יוצא שוולוג פשוט הופך לפודקאסט. הלו. Just a moment. No problem, I wait outside. ואני רעב, ואתם נדבר אחר כך. אתם את זה, וואי, שזה ריח מדהים. וואי, זה טעים מרמות. הוא כאילו... בדרך כלל בקרים אחרים שטעמתי, הם פחות מתוקים. זה יש בו מתיקות ממש כיפית, כזה כמו של בטטה בהתחלה, עוד לאט, ואז כאילו בסוף של הביס מרגישים חריפות כזאת כיפית שלא הורגת, כאילו שמתפשטת כזה בכל הפה פה. וזה אחד הכיפים. אז קיצר, זה היה לי באמת סופר כיפי וסופר מעניין לחוות את הדבר הזה. זה פשוט באמת מעניין כמה התרבות זה דבר כל כך מורכב. אז מה שאני מציע לאנשים לעשות שנה הבאה, אתם תראו שיש שם מלא אנשים עם משקפיים, זה חובה, כי אנשים שתדפוקו לכם שפריצות בתוך העיניים, זה כואב. אני למזלי, היה לי משקפיים. ועוד משהו בין הכי חשובים, זה דבר שהציל אותי בצורה מפגרת. תמי אוזניים. אנשים באים, דופקים לכם שפריצים חזקים ברמות בתוך האוזן, וזה נקלע לכם בתוך האוזן, וזה מעצבן, וזה עושה, לא יודע כמה זה גם בריא, כן? המים שם לא הכי נקיים. אז זהו, ניפגש בוולוג הבא.